בכבוד. אני לוסי אריש, ביתם של סלווה ומערוף, אחות של סעידה וסוזן, מתכבדת להשיא משואה הזו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד כל בני אנוש באשר הם שלא אבדה תקוותם לשלום. לכבוד הילדים מלאי התום החיים על האדמה הזאת שהבטחנו להם השכם והערב עתיד טוב יותר. לכבוד מי שאינם איתנו עוד ונפלו קורבן בשל שנאת חינם בידי מי ששכחו כי כולנו נולדנו בצלמו של אל אחד. לכבוד המזרחים והאשכנזים, הדתיים והחילונים, הערבים והיהודים. לאבנאי הדי אלבלד, אלתי תוזכירנה באן לא ארד לנה גיירה. לנה נחנו אל-ישראליון, ולכולי אבנאה אל-בשר. לכבוד בני המולדת הזאת, שמזכירה לנו כי אין לנו ארץ אחרת. לכבודנו הישראלים, לכבוד בני האדם, ולתפארת מדינת ישראל.